אנשים, מה קורה לצ'ופם? אני מיכל. היום אני אעשה לכם את הסקירה הרגילה, בעצם את הקופסה שאני מקבלת בכל חודש מגלוסי בוקס, כן? זאת בעצם ה... כן, הבנתם? זה חודש יוני, אז בואו נקבל אותו. אז בואו נתחיל לפתוח את הבייבי הזה. כרגיל, כרגיל, מגזין. איזה עיצוב יפה. והמגזין שלהם. כן, הקופסה, כמו שאתם רואים, הקופסה, הנה, הנה, כולל הקופסאות של גלוסי בוקס. פא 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 ככה זה כשאת מנסה לפתוח את זה מול המצלמה. בואו נפתח את זה מול עצמי קודם. אני חייבת להראות לכם את התמונה של הכרטיסייה. ממש מקורי, מישהי שמה בושם. והנה הקופסה של חודש יוני. בעצם של החופש הגדול, אם אתם תלמידים. אז כן, עכשיו זה החופש בעצם. וואו, אני רואה פה דברים בגודל מלא, אני רואה פה הרבה דברים. טוב, אני מתחילה. פעם אני אקריא מהכרטיסייה כדי להיות קצת יותר מסודרת, כי הגיע הזמן שאני אהיה מסודרת. אז יש לנו OPI, הלק הטוב ביותר מחול, שקוראים לו אבוג'וס קרם גוף. ובעצם... לא ידעתי שלאופי יש גם קרמים, הייתי בטוחה זה רק חברה של לקים או שאני מתבלבלת. ב-200 מיל זה עולה 65 שקלים, בריח מנגו, ככה סוגרים, וככה פותחים. זה בריח כתום, וואו, זה ממש ריח של מנגו, טעים כזה, וואי, וזה ממש ממש נוזלי ולחותי. זה ממש נעים אלה. בואי לאכול את זה! והמוצר השני שאני רואה פה זה בעצם מקרליין, העיפרון גבות. בדיוק מה שאני צריכה עכשיו. אני כל הזמן מסתכלת על הגבות שלי, ואני בן אדם ששונא את הגבות שלי. אני כל הזמן מטפלת בהם, לפעמים כזה צובעת עם צלליות, וואטאבר, עם מסקרה שקופה וזה, כדי לחזק אותם, כדי שהם כזה יעמדו וישארו במקום ולא יעשו כל מיני פרצופים. אז גבירותיי ורבותיי, זה בעצם העיפרון המדובר. הנה בעצם פה זה מסריק קטן לסרק, הנה כמו שאתם רואים, לסרק את הגבות, וזה בול בצבע של הגבות שלי, בצבע חום בעצם. וכן, בוא נפתח. אז זה מספר 302 וזה בצבע סופט בראון. כמו שאתם רואים, זה בצבע מאוד טבעי. טוב, אז זה בעצם 2 גרם, וזה עולה 59.90 ש"ח. המוצר השלישי שאני רואה פה זה ג'ובנה, קרם מתיחה ליום. כאילו, בעצם קרם שלא מיועד למיכל, כי זה לאור מבוגר. המוצר הרביעי שיש פה זה מחברת לנקום, שזה בעצם זה. יש לנו כאן, הנה, זה המוצר. יופי. אז כן, מה שהוא בעצם מבטיח זה החזון שלנו למראה האור המושלם שלך. בעצם למראה אור חלק, גמיש וקורן יותר. תחושה של אור שני. מה זה אומר? זה בעצם אמור לסייע לתיקון מראה האור, או במילים אחרות, להפחתת הקמטים. הנה, גם בזה אני לא עומדת להשתמש. סבבה, אין בעיות. המוצר החמישי הוא בעצם וואלה פרופשיונלס, שזה סף שמן לוקס אויל. אז זה בעצם שמן שנועד לשיער. נראה לי אני אשתמש בדוגמית הקטנה הזאת. והבונוס המיוחד זה בעצם משהו שאני חייבת לפרגן. זה דווקא רעיון די טוב. זה בעצם חביבי הקהל של גלוסי בוקס, נבחרת לקבל מספר מוצרים בהפתעה.
אז יש לנו פה את האקווה מילק לנקסטר, הדוגמית שכבר הייתה, נראה לי זה דברים שכבר היו בעבר בקופסאות, זה אני זוכרת דווקא. נראה לי גם אני זוכרת אם אהבתי את זה, כן, לא משנה, אני אראה את זה שוב. ויש פה גם דוגמית של בוסם, של אקווה די גיאויה... גיאורגיה ארמני, גיאורגיה ארמני, כן, אני אעשה כאילו אני מבינה בזה. בואי נראה. אז כן, בסדר, זה מריח טוב, זה לא ריח שהייתי בוחרת, אבל זה בסדר. הייתי אומרת שזה ריח של ערב, מזכיר לי קצת שירותים בבתי מלון. זה לא ריח צעיר כזה, אם הבנתם למה אני מתכוונת. נראה לי יתאים לחורף, לא יודעת. ודוגמית שאני דווקא מאוד שמחה לקבל, זה בעצם מסבוקלם, שזה הביבי קרים שלהם, שתמיד רציתי לנסות. כיסוי מושלם לכתמים מצוק האור ו-SPF 35, חברים. אז זה בצבע נטורל 01. האם זה יהיה קלי? האם זה יהיה בעיר לי? או האם זה יהיה בול כמו שצריך? וכמה בסה שזה קטן מדי. כן, לא, מה, לא, זה בהיר מדי, לא. זה אפילו נראה ורדרה טיפה. סך הכל זאת קופסה די מאכזבת. מקווה שנהנתם מהסרטון. אם לא נהנתם, כרגיל, אתם יכולים לעוף מכאן. סתם, לא, בצחוק. אני מקווה שיהיה... אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא! ביי יוש!